שלום חברים, כאן איילת מוזיקה, והיום אנחנו נתרגל נשימות. אנחנו מדמיינים שיש לפנינו כוס תה חם וטעים. אנחנו מחזיקים את כוס התה ורוצים לנשוף עליה, לקרר אותה כדי שנוכל לשתות. מוכנים? אז קודם כל אנחנו מריחים את הריח של התה, יש לו ריח מאוד נעים. אז אנחנו לוקחים נשימה עמוקה ונושפים על התה כדי לקרר אותו. ועוד פעם מריחים את התה ונושפים כדי לקרר אותו. עכשיו אתם לוקחים נשימה עמוקה ונושפים לקרר את התה. עוד פעם אחרונה, נשימה עמוקה ונושפים על התה. אני מקווה שהיה לכם כיף לתרגל את הנשימות, ואתם יכולים לדמיין את כוס התה כל פעם שאתם רוצים לעשות נשימה יותר עמוקה ומרגיעה. אז שיהיה לכם המשך יום נעים. להתראות.